המח"ט הוא בעל מפעל, המג"ד מהנדס, המ"פ מורה לטבע, המ"מ נכנס לקבע, הרס"ר מוכר ספרי קודש, הסמל קצת נגר, המ"כ מובטל כרגע, והטוראי פנסיונר. אבל כולם חיילים מצוינים, צועדים בשקט בטור איטי, נכנסים לשטח האויב, להילחם בעוז באדמה. וזו רק המנה הראשונה. המח"ט שמאלני נגד ישע, המג"ד מתנחל, המ"פ מצביע מרכז, המ"מ דתי לאומי, הרס"ר מאוד חרדי, הסמל סוציאליסט, המ"כ מצביע הכל, והטוראי עוד לא החליט. אבל כולם חיילים מצוינים, צועדים בדממה בחשכת הלב, ותחת הירח המחייך, בדריכות ועוז באדמה. ואותם אנשים שבפוליטיקה ודת לא מסכימים, פתאום נעשים אחים בלב, אחים לקרב. ואותם אנשים שלא מסכימים על דבר אחד, פתאום מסכימים שהדבר הכי טוב שיש לנו זאת המדינה והצבא, ומוכנים להכות את האויב שיניח אותנו לשלום. אבל כולם חיילים מצוינים, צועדים בשקט בטור איטי, נכנסים לשטח האויב,